שירה ארגמן! שלום לשירה! שלום, בוקר טוב! טוב, הסיפור שהיה כזה. כן, בוא נשמע. ויער אלעד את שירה יום אחד באינסטגרם, אין לי מושג איך. התחלתי לעקוב, ראיתי כיתוב, כיתה ריקוד ודברים, ופתאום עולים העוקבים, ואני לא מבין איך. אמרתי, בוא נעמוד על הסוגיה והתופעה. הסתבר שהעלית כמה סרטונים מאוד ויראליים. נכון. ווואלה, את מבין הישראלים הבודדים שהגיעו למעל מיליון עוקבים באינסטגרם. רגע, וסליחה, עשינו סרטון משותף ביחד שרקענו כאן בתוכנית, וזה הגיע לאיזה 10 מיליון צפיות. 10.6 מיליון, ליתר דיוק, כן. מה? למה? איך אנחנו... זה בגללי, נכון? כי הסרטונים שרק את בהם זה לא עבד. זה לא הגיע לרמות האלה. אז כמובן שלשלב סרטונים עם אנשים שגם אין להם רקע בריקוד, זה תמיד עוד איזה משהו קטן שיכול להגיע לוויראליות. אגב, כשמתחילים להגיע למיליונים הגדולים, אז מתחילים כל דגלי פלסטין להגיע לתגובות. נכון, נכון. זה מעצבן. אבל נכון, אתה יודע שעכשיו יש אופציה לחסום את התגובות. אה, אוקיי. אתה יכול לעשות פילטר לתגובות שאתה לא רוצה, אז עשיתי את זה, כן. מעולה. לעשות ראש שלנו גם... כן, היו הרבה דברים. טוב, יופי, אז מה קורה איתך אחרי שהיית פה והתפוצץ עולמך? מצוין, וואו, מה יותר טוב מזה? הריקוד, אפשר לראות טיפה תוך כדי שאנחנו מדברים? הריקוד נקרא שפל. נכון. שהוא ריקוד מאוד מאוד קצבי ומהיר. נכון. 4,000 סלד, שאי אפשר לעשות הרבה זמן. ופה אנחנו רואים אותך בקליפ חדש של ליאור מרגיס. נכון, דרופים חצוצרה. אופ, אופ, אופ. נכון. זה יהיה להיט ברחבות, אני כבר אומר לך. פה היא עוד רוקדת בקטנה. אנחנו ראינו אותה פה באקסטז, כאילו... ולא יודעת, זה היה כאילו משהו שאמרתי, אוקיי, בחיים לעולם, אם אני מנסה רק לעשות דבר כזה, אני כנראה מאושפזת אחרי זה. כן, זה ריקוד שהוא אינטנסיבי, דורש הרבה טכניקה וכן, וחוש קצב בעיקר. כן. אז מה תלך לרקוד לנו פה היום? ספרי לנו. אז היום, אז ככה, הייתי בלונדון, ופתאום אני מקבלת הודעה מאלעד. אני? כן. יאללה. והוא אומר לי, תשמעי... למה אני אתן לשלח הודעות? כן. אז הוא אומר לי, תשמעי, יש איזה ריקוד הודי עכשיו שזכה באוסקר, קוראים לו נאטו נאטו, בא לך לבוא עם כמה חבר'ה לאולפן ולרקוד אותו? אתה יזמת בכלל את הרעיון שהיא תרקוד לצלילי השיר הזה? חשבתי שזה... הוא זה שהכיר לי את השיר. אני יושב כאן בתוכנית 6 שנים, אני יוזם לא מעט. מדובר ביזם. יזם חברתי. איזה יזם, איזה יזם. אז בהתחלה היו סימני שאלה, אמרת מה מי, למה, מה אתה רוצה ממני? אמרתי, קודם כל זה שבוע קדימה, איך אני מרימה ריקוד עכשיו בתוך שבוע, איך אני מגייסת אנשים. מרגיש לי שזה קטן עלייך, באמת. אז ישר חזרתי לארץ, עשיתי טלפונים, יש כאן תלמידים שלי, יש כאן חברה מהאוניברסיטה. כן. ארגנתי קבוצה של אנחנו יחד 5 אנשים, אנחנו עושים כאן ריקוד הודי, בשילוב שפל דנס, משהו שלא רואים היום. וואו, תכף אנחנו נראה את זה, אנחנו נזיע ביחד, אנחנו צריכים להשתתף, את יודעת. אנחנו חייבים, בלעדינו מה? אנחנו צריכים שזה ישבור את כל הרשת. בלעדייך אני חצי בן אדם. איי, איי, איי. פרסומות ואז רעיונות למוצאי, למתנות למוצאי האפיקומן.